סאסי ואני המנכ"ל של רשת דרך היופי, רשת שהקמנו אני ועוד שותפי משה פרץ לפני כ8 שנים לערך. אנחנו מומחים בשיער, וההתמחות שלנו היא בשיער בדברים שאפשר לראות שזה הדברים המקצועיים שבדרך כלל נמכרים אך ורק במספרות ואך ורק לספרים. כשלקוחה מגיעה למספרה, היא קשורה למותג אחד, שאיתו עובד הספר ברשת דרך היופי. אנחנו מוכרים את כל המותגים המובילים. אצלנו ברשת דרך היופי, הכל תחת קורת גג אחת, במחירים מאוד הוגנים, בלי הבזבוזים של הזמן, בלי הבזבוזים של הדלק. שמי גלית, ועד לא מזמן עבדתי בבנק מוביל בישראל, במשרה בכירה. החלטתי לעשות את הצעד הזה כי זיהיתי פוטנציאל בתור לקוחה של הרשת. עכשיו אנחנו כבר מחפשות את הלוקיישן הבא, לחנות הבאה. לקוחה שנכנסה וביקשה מוצר ספציפי מאוד, בעל שם עולמי. זה הכי טוב לי, אני יודעת, אמרו לי, המליצו לי. הסתכלתי אליה, שיער שומני, עם קרקפת שומנית, אמרתי לה, חמודה, המוצר הזה לא מתאים לך. הוא מתאים למי שהמליצה לך אותו. אני יודעת מה אני נותנת ומוכרת בחנות. המוצר הזה יעשה לך נזק. נתתי לה מוצר אחר. היא לקחה אותו בחשש מסוים. יום למחרת היא חזרה עם אחותה, והייתה מאוד מרוצה, מבסוטית. אמרה לאחותה, גלית, את תותחית. כשלקוחה היום מגיעה לרשת, היא גם מקבלת מוצר בהתאמה הכי מקצועית שיכולה להיות, ובמחיר הכי הוגן שניתן למצוא היום בשוק. אני לא הייתי רוצה להגיע למכונאי שיש לו רק מפתח אחד, לסדר לי את האוטו. דרך היופי היום מונה כ7 סניפים, שנמצאים בלוקיישנים מאוד מובילים. אנחנו רשת מתפתחת, שמתכננים עד שנת 2015 להגיע לרמות של 18 עד 20 סניפים. שוב, בלוקיישנים הכי טובים, על מנת לתת את השירות הכי טוב שאפשר ולהגיע לכל לקוחה ולקוחה.